שלום חברים, מה נשמע? דבר אז אמר דודו שבת, מכין, כותב. יש איזה שיר שאני עשיתי, אני מקווה שהלחנתי שיר בראש, יצא לי איזה משהו ואני מקווה שאין את השיר. אני אעלה, אשמח לקבל ממכם עזרה, קהל אהוב. אם מישהו חושב שיש איזה דמיון לאיזה שיר, אשמח לקבל את העזרה. השיר ככה. זה הלחן. אם יש איזה לחן כזה או איזה משהו שדומה, אשמח לראות. תודה רבה לכם.